תודה רבה, קובי, על הכל, באמת. הוא הציל את רועי. פעם ראשונה שהכרתי את קובי זה היה כיתה ח' בערך. ממש מהרגע הראשון, הוא ממש עודד אותי. הוא אמר לי, בוא נעשה את זה, ויש לך פוטנציאל, ואנחנו יכולים לקחת את זה רחוק. היה בונדינג כאילו מהרגע הראשון, והיום רועי בן 21, כמעט 22. אנחנו 8 שנים שקובי מלווה אותו. אני הייתי באמת אפס כוח ספורטיבי, שום דבר, וממש התחלתי מהבסיס. אני הייתי ילד ביישן מאוד, עם תעדוף משקל, שמן מאוד. הזמנים האלה, במיוחד ממש לפני שהכרתי את קובי, זה היה תקופה מאוד לא טובה. רועי היה ילד שעבר מבית ספר אחד לבית ספר שני ולא השתלב בבית ספר. עם הזמן הוא התחיל לשבת יותר על המחשב ויותר על המחשב והתחיל לעלות משקל והיה די מכונס בעצמו. האימון עם קובי והאימון האישי והתמיכה האישית, שבהתחלה זה היה ממש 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 צמוד, פשוט נתן לו אופק ויכולת לגדול ולפרוח, וזה לא רק היה בספורט, זה היה ממש מנטור אישי, הם הלכו לקנות בגדים ביחד, קובי היה מספר אותו, עשה לו ממש מייק אובר שלם בחיים שלו, ובאמת, תודה רבה קובי, על הכל, באמת, הוא הציל את רועי. קובי בעצם היה גם מנטור שלי, אפשר להגיד. ממש כאילו ליווה אותי תהליך הרבה יותר מרק ספורטיבי, היה בין החברים הכי טובים שלי בכמה שנים האחרונות. קובי מאוד מאוד משמעותי בחיים של רועי. קובי זה מישהו שתמיד יכול לדבר איתו, ותמיד קובי יכול לדבר איתו. בקשיים שהיו לי עם רועי בזמן הבית ספר, הייתי מתקשרת בבוקר לקובי, וכשהיה יכול היה בא, מוציא את רועי מהמיטה והולך לבית ספר איתו. זה ליווה אותי ופיתח אותי בכל כך הרבה דברים. היה לי את הבן אדם הזה שתמך בי, וכאילו ליווה אותי והראה לי בדיוק מה לעשות ואיך לעשות ומה לאכול ואיך לישון ואיך לעשות את זה ואיך לעשות את זה, וכל דבר מאלף עד תף. כל המעטפת, הכל הוא בנה לי, הוא בנה בשבילי, מסביבי, ואמר לי, אתה רק צריך לעשות את העבודה, לעשות מה שאני אומר לך, וכאילו אתה תסתדר, וזה באמת היה ככה. הוא עבר שינוי של 180 מעלות. מילד עם מעט מאוד חברים, לילד עם הרבה מאוד חברים, הרבה מאוד עיסוקים, ביטחון עצמי, בליצור הזדמנויות, לנצל הזדמנויות, נפגש עם חברים, יוצא לשישי שבת. הדימוי גוף שלו גדל, היום הוא ילד בריון וחזק. אם הוא לוקח פרויקט על מישהו ולעזור לו, אז הוא ייקח את זה באמת עד הסוף, לתת לו את כל הכוח שהוא יכול. אני בטוח שלא הייתי מגיע לאיפה שהייתי היום אם לא הייתי מכיר את קובי. האנרגיות שאני שומעת את רועי מדבר אחרי שהוא יוצא פה מהאימון, זה משהו אחר. אני ממליצה בחום בכלל לעסוק בספורט, ובעיקר לקחת מישהו שילווה אותו באופן אישי, שיתמוך בו בכל הדרך. הילדים האלה צריכים אוזן ומישהו שיחזיק אותם, ואנחנו ההורים לא תמיד זה הפתרון הנכון. אז מישהו חיצוני שייתן להם את התמיכה הזאת ואת החוזק ואת להאמין בעצמם, ליווי כזה של בן אדם עם לב ענק ונשמה ענקית, יכול להציל את הילד שלכם. תודה רבה קובי, תודה רבה.